שלום חברים וחברות, היום אנחנו נציג את הכרית 4 עונות, כרית שמתאימה גם לקיץ וגם לחורף. צד אחד זה חורף וצד אחד משתמשים בו בקיץ, והכרית הזאת בצד אחד היא גם ויסקו. אנחנו נציג אותה. זו הכרית 4 Season. צד אחד זה ויסקו ג'ל. ברגע שמניחים את הראש כאן, זה קר, זה מקרר את הפנים, זה מצנן, זה בעצם משתמשים בו בקיץ. בצד הזה של הוויסקו ג'ל יש רוחסן. החלק הפנימי שלו זה ויסקו, זה ממורי פום. ממורי פום זה בעצם נותן את צורת הראש ומשקל הראש בהתאם לתנוחה. הממורי פום ניתן לשליפה, ניתן להוציא ולחבס את הכרית. גם ניתן להוציא את הממורי פום ולדאוג שהכרית תהיה כרית רכה יותר, למי שרוצה כרית רכה יותר. בצד השני זה הכרית הפלומתית, דמוי פלומה, סינתטי, ננו פייבר, שבעצם זה מתאים יותר לחורף. יש מלמטה את התמיכה של הפום, מלמעלה את הרכות של הננו פייבר של הסינתטי, ובזה משתמשים בחורף. זו כרית 4 עונות, לקיץ, לחורף. גבוה או רך לפי רצון הלקוח. ייכנסו לאתר והזמינו.